קומה ראשונה, קניון. קיבלתי מהם אותה כזאת גם, וחוזר גם לנבח, כן? כן, בסדר גמור. רוני יורד גם? מחר. טוב, בסדר, יופי. תודה. היום, היום ישנו? קניון. אצל רפי, אצל רפי, מי מת אצל רפי? אמא שלו? אז מה, כל עוד אנשים בצוות עובדים, או שזה לא רואה, כאילו? איפה זה? את יכולה לשלוח לי? אולי גם אני אלך לשלוח לי. קומה סולקה, יציאה. תשלחי לי במייל, טוב? תודה. ביי, תודה, ביי, ביי. Thank you.